פיצוץ אם את יפה בפנים כמו שמבחוץ. תבואי צמוד צמוד, תבואי צמוד צמוד. כולם מפנטזים אבל לא מעיזים, זין זגזין פוסים מהמגזין. אני 10 מתוך 10 אני לא מגזים, ואני בחור קצור אומר הכל בפנים. אני יודעת לבחור את הבושם, ממי את יודעת זה עושה עליי רושם. מסדרת אפשר בדיוק והאודם, אני לא יודע מי היה איתך קודם. אבל תגידי איך זה שאת יפה כל כך, זה מסוכן להסתובב איתך, יודעת שהכל מכתוב, אז אני לא יוצא לחפש אותך. ממי את לא יכולה ככה סתם לצוץ באמצע החיים, אז לשים קצוץ, אולי תבואי סיבוב בדוק יהיה פיצוץ אם את יפה בפנים כמו שמבחוץ. תבואי צמוד צמוד,